המתח במדינה הולך וגדל. מוקפים באויבים ושונאים זה את זה. מתתיהו דוקר אותו בחרבו, אין ניסים בעולם. הרומאים הם ששרפו את בית המקדש? או לא? רק בעזרת כוח עליון. ונס קרה. קוראים לי אלי מאירוביץ'. שירתתי כ10 שנים ביחידה מיוחדת. אני זוכר לילה אחד מהשירות שבו הופתענו. התאמנו קשה מאוד, אבל העלייה שנתקלנו בסבך, המדרון התלול, המשקלים, התקדמנו לאט מדי. והנוף המדהים היה פתאום נראה כמו מלכודת מוות. היינו צריכים נס כדי להצליח. וביקשנו נס. מעומק הלב. במאמץ המשותף שלנו. ונס קרה. המאה השלישית לפני הספירה, זו התקופה הטובה ביותר שהייתה לעם שלי. כאן בירושלים, בדיוק מעבר לכותל הזה, עמד בית המקדש. ו3 פעמים בשנה אנשים עלו לכאן לרגל לחגים. כל כך הרבה פעמים אני רוצה לחזור לאותם הזמנים ולהרגיש את החום הזה, את האחדות הזאת, שהכל היה ספוג בה. אז, לפני יותר מ2000 שנה, נקראנו יהודים לא לפי תעודת הזהות, אלא משום שהיינו חיים באהבת הזולת. ככה היינו חיים. והידיעה על כך התפשטה ברחבי העולם. אני כל הזמן חושב, איך קרה שחלפו בקושי 80 שנה, ושוב הפכנו לאויבים זה לזה? עם זה שעצם השם שלנו הוא יהודים, מהמילה איחוד, חיבור, אחדות. איך פתאום הפכנו להיות לאויבים מושבעים? האגו קרא אותנו לשני מחנות עוינים. לא ליהודים ויוונים. יהודה הייתה אז תחת שלטונם. המלחמה שלנו לא הייתה נגד אנטיוכוס הרביעי, לא. המלחמה האמיתית הייתה בינינו. בין היהודים. רוח האחדות שהייתה בינינו התפוגגה. התחלנו לרצות להיות יוונים. התחלנו להתלבש כמוהם, לחיות כמוהם, לבנות תיאטראות ובתי ספר לפילוסופיה. כך, המצווה החשובה ביותר, ואהבת לרעך כמוך, הפכה למשנית בחשיבותה. אפילו את תפקיד הכהן הגדול קנו בכסף. זה מעולם לא קרה בעבר. והנה, הכהן הגדול יסון רוצה להפוך את ירושלים לעיר היוונית אנטיוכיה הירושלמית. פסלים של אלים יוונים הוצבו בחצר בית המקדש. אי אפשר היה לתאר שדבר כזה בכלל יכול לקרות. האצולה היהודית ההלניסטית בגדה בנו. בשנת 167 לפני הספירה, בית המקדש, היסוד של החיים שלנו, נשדד וחולל. מוצב בו פסל של זהוס, ואנחנו מחויבים להתפלל אליו. להתפלל לזהוס בבית המקדש שלנו. כוחות יוונים מופיעים בעיר מודיעין ודורשים ממתתיהו, כהן העיר, שיקריב קורבן לאליל יווני. לא, משיב מתתיהו. לא נסור מאמונתנו, לא לימין ולא לשמאל. אבל אז קם יהודי מתייוון מהקהל ומבקש לבצע זאת בכל זאת. ברגע שהוא עומד להעלות את הקורבן, מתתיהו דוקר אותו בחרבו והורג גם את הקצין היווני. וכך מתחיל המרד שכולם ציפו לו זמן רב כל כך. כאן, ממש כאן, בערי יהודה, קבוצות הלוחמים הבודדות מכל הארץ מתאחדות סביב מתתיהו ו5 בניו. וביקשנו נס, מעומק הלב, במאמץ המשותף שלנו. ונס קרה. מפקד המבצע שהלך ראשון דאג לסידור הבטחה, ופנה פתאום לדחוף את הלוחמים המתקשים. פיזית, ממש, דוחף ומושך. זה מיד תפס אותי. אני שכחתי על הקושי שהרגשתי בעצמי. התקדמתי ללוחם שהיה לפניי, והתחלתי לדחוף אותו מאחורה. זה היה מדבק. כולם התחילו לעזור אחד לשני. אני זוכר שהרגשנו שפתאום קיבלנו כוחות שלא היו לנו. אני זוכר שלא הרגשתי עוד את עצמי ואת הקושי שלי, אלא רק את הדאגה לאחרים. ואני בטוח, אני יודע, שזה מה שכולם הרגישו. והבנתי שאותו דבר קרה אז.
לפני קצת יותר מ-2000 שנה. הצבא הקטן של מתתיהו הפך לבלתי מנוצח, כי הם כיוונו את עצמם לשורשם, לאיחוד הלבבות. הם היו מחוברים, והתפילה הזו שלהם נענתה. בסוף שנת 164 לספירה, המורדים כובשים את ירושלים. ואז מתרחש הנס הנוסף של חנוכה. בית המקדש חולל, ולא נשאר בו מספיק שמן להדלקת המנורה. כולם ידעו שהכמות שנותרה אמורה הייתה להספיק לבעירה של יום אחד בלבד. אבל הם בכל זאת הדליקו את המנורה. וקרה נס. השמן בער כל 8 הימים. ובאותו הרגע, הכוונה שלהם הייתה טהורה ונקייה. להתעלות מעל הפירוד, מעל האהבה העצמית, מעל השנאה. לעלות ב8 מדרגות מעל האגו שלך, מעל המלכות, להשפעה, לבורא, לבינה, ולהגיע לאיחוד. זה יכול לקרות רק בעזרת כוח עליון. לצערנו, ברגע שהדברים מסתדרים טוב ליהודים, הם שוכחים מהיכולת הייחודית שלהם להתאחד מעל כל ההבדלים. והם נופלים בחזרה לאגואיזם ולשנאה. וזה בדיוק מה שקרה לאחר מכן. היהודים עצמם הם שהביאו את הרומאים לירושלים. אומרים שהרומאים הם ששרפו את בית המקדש? לא. אלה אנחנו ששרפנו אותו. ואז יצאנו לגלות ארוכה, שנמשכה 2000 שנה. והנה אנחנו שוב כאן. ואפשר היה לחשוב שנלמד מהאיסורים שעברנו. ואלה היו איסורים נוראים. אבל לא. שוב אנחנו לא יכולים להתעלות מעל עצמנו, מעל הדעה הפרטית. אנחנו שוב מפורדים, מוקפים באויבים, שנואים, ושונאים זה את זה. איפה אתה, מתתיהו? איפה הקריאה שלך? מי לאיחוד? אליי. איך נוכל להתעורר מהתרדמה הארוכה ולהבין שאין לנו דרך אחרת, אלא רק דרך אחת, לאהבה, להשפעה, כי זה השורש של העם שלנו. ובלי השורש הזה, אנחנו מאבדים לחלוטין את המהות שלנו. זו קריאת הבורא אלינו, זו קריאת העולם אלינו. באמת יכול להיות שלא נשמע לה?